היום אני הולך ללמד אתכם טריק שרק אחוז אחד מהאוכלוסייה יודע, ואני מתערב איתכם שרובכם לא מכירים אותו. אז אחד מהלקוחות שלי חשד שאחד מהעובדים שלו גנב ממנו. הוא גנב ממנו את הדבר הכי יקר בעסק שלו. לא כסף ולא סחורה. ניחשתם נכון, הוא גנב ממנו לקוחות. מסתבר שתוך כדי שהוא עבד איתו, הוא היה עושה עבודות במקביל ללקוחות שלו. ולא רק זה, אחר כך כשהוא עזב אותו, הוא השתמש בשם שלו, במוניטין שלו, בלקוחות שלו, בשביל לפנות אליהם, לפרסם ולהתהדר בנוצותיו. והוא עשה גניבה של לקוחות, ממש פנה אליהם בצורה ישירה, אפילו שהוא חתום על הסכם שאסור לו לעשות את זה. כשעלינו על הדבר הזה, התחלנו להריץ סדרה של פעולות על מנת לחשוף מה גודל הנזק ולפנות לאותו בחור, וכמובן נאלץ או להגיע איתו להסדר או הוא יאלץ לתבוע אותו, כי על דבר כזה לא נשארים מה שנקרא בשקט. אבל מיד אמרתי לו, בוא ניכנס לאתר האינטרנט של אותו לקוח שלך, סליחה, של אותו בחור שגונב לך לקוחות, ובוא נראה מי רשומים בין לקוחותיו או מהלקוחות הממליצים, כי גנב הוא מה שנקרא מתרשל, והוא חושב שזה בסדר לגנוב, ולשקר תמיד יש רגליים ומשך רב שובל ארוך. כשנכנסנו, הפלא ופלא, אחרי שהוא גילה שאנחנו יודעים כבר שהוא גנב, כי אימתנו אותו עם הנתונים, הוא הפיל את אתר האינטרנט שלו. שמעתם טוב? הפיל את אתר האינטרנט שלו. לא היה ניתן להיכנס ולראות מי הם בין לקוחותיו או מי הלקוחות הממליצים. כנראה שהוא הבין שאנחנו עלינו על עקבותיו. מה עושים אם לבן אדם אין אתר אינטרנט והוא הפיל את אתר האינטרנט שלו? ניסינו ללכת לפייסבוק שלו, אבל שם לא הפתרון. מצאנו שם גם שובל פירורים קטן. אבל אני הולך להכיר לכם אתר סודי שנקרא Way Back Machine. Way Back, הדרך חזרה, מכונה לחזרה בזמן. Way Back Machine, תרשמו את זה לעצמכם. שהאתר הזה הוא חמוד מאוד. מה שאותו ג'וני לא ידע, זה שאפשר ללכת ולעשות היסטוריה של אתר. למעשה אתה יכול לראות את כל העדכונים שלו אחורה. הוא שומר דפי אינטרנט כמו שגוגל בודק מה עדכני עכשיו. הוא שומר את ההיסטוריה שלכם. הוא אומר, מה אתה רוצה? לראות את האתר לפני שהוא נפל? שבוע לפני שהוא נפל? חודש לפני שהוא נפל? ביום שהוא קם? Way Back Machine. נכון שזה מגניב? נכנסנו פנימה לאתר, ואיזה מפתיע. או שלא. פתאום ראינו בין הלוגויים של הלקוחות, שני לוגויים מיד שזיהינו שזה הלקוחות שלו, ועוד כמה שאנחנו צריכים לבדוק עכשיו אם זה הלקוחות שלו, כי מדובר בעסק גדול, הוא לא יודע אם כל הלקוחות שלו, הוא זוכר אותם בעל פה, בטח לא מזהה את כל הלוגויים, מדובר בעסק של עשרות שנים, אבל תבינו שלשקר אין רגליים, וגנב סופו להיתפס ולשלם את המחיר. בעולם העסקים לרוב לא יושבים בכלא, אבל כן אפשר לקחת בן אדם, להגיע איתו להסדר, שיפצה, שישלם, או שיגיע לרשויות, לבית משפט, וילמד פעם אחת שאסור לגנוב וצריך לקיים את כל מה שחותמים עליו. היום למדתם טריק חדש, Way Back Machine. לכו לנסות את זה על אתרים שפעם הכרתם, זה משעשע מאוד. אני מקווה שלמדתם משהו חדש, ספרו לי אם כן. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.